הרבה אנשים הולכים מוטרדים בימים האלו ושואלים, מתי כל זה ייגמר? מה יהיה הסוף? תראו, אני לא יודע להגיד מתי זה ייגמר, אבל אני כן יודע מה יהיה הסוף. והסוף בוודאות יהיה טוב. כי עם ישראל עבר כבר משברים והתמודדויות גדולות הרבה יותר, ומכולם הוא יצא מנצח. שאלה החשובה היא לא מתי בדיוק זה ייגמר, אלא איך יעבור הזמן שבינתיים. התפקיד שלנו זה להפוך את האז למתוק, לראות את הסיטואציה הזאת כהזדמנות להעצים את המשפחתיות, את הזוגיות, את היכול שלנו להיות עם עצמנו, לפתח כישרונות, תחביבים, תחומי עניין חדשים. בעזרת השם, נצא מהתקופה הזאת גדולים ומועצמים, חזק חזק ונתחזק.